בשבילי כן, ידעתי שיש, אבל עשינו קטנות. את העבודה עם נוח זה יכול שתבוא בבוקר בשעה מאוד מוקדמת ואתה יכול להיות טרוד מהבית ואתה יכול לעבוד טרוד ממה שיש לך במהלך היום שיגידו לך קייטנות ויגידו לך עוד פעילות ועוד חוג ועוד מדריך שלא הגיע והמנקה לא הגיע ומי שמכיר את המערכת שלנו היא כל כך דינמית שכל יום עולה משהו חדש אז אתה יכול לראות את נוח אז הוא אומר לך בוא רגע בבקשה אז הוא מכניס אותך אליו לחדר אתה מרגיש, יאללה, הכל יורד לך, הוא מתחיל לדבר, והוא מגיע מנושא של אותו עובד ניקיון לביבי, ומביבי הוא מגיע לאובמה, ואתה לא מבין איך הוא הגיע לשם, אבל אתה אומר, גמרתי איתו את השעה הזאת, אני יכול עכשיו 24 שעות לעבוד בשקט, לא יהיה לי בלגן. ובאירוע המיוחד הזה באמת, אבי שאל אותי, הכנת משהו לקטעי קישור? ואמרתי לא. לא הכנתי שום דבר, ואני רוצה לעשות את זה ככה באופן די ספונטני. אז קודם כל תודה שבאתם לכבד את נוח, כי בעצם ההגעה שלכם כיבדתם אותנו כצוות באמת שעבד עם נוח, ובאמת רוצה להוקיר תודה ככה לקראת הפרישה של נוח. ואני חושב שבאמת מעבר לזה שנפלה זכות בחלקנו ככה לעבוד עם נוח, אני הולך רגע למקום האישי, זו הפעם השנייה שאני יורש את המקום שלו. פעם לפני 8 שנים אבי מינה אותי בגבעת האירוסים, ועכשיו אני פה מתקדם קצת קדימה איתך ביחד, אז נעליים גדולות שלך וטובות שלך וככה עם דברים טובים שאתה עשית שם בשנים שהיית שם. אבל אני רוצה לקחת אתכם שנייה אחת למקום אחר. כשמדובר בנוח, אז יש את העולה החדש, שבא מארגנטינה, שבא עם איזה חטבת ציונות כזאת, שתמיד מדבר איתנו על ציונות. ואיש שכל פעם מדבר איתנו על הלמידה. איפה סעיד? סעיד, שכל הזמן מדבר איתנו על הלמידה, על כמה הפרויקט הזה חשוב, וכמה שווה להשקיע באותם בני נוער, וכמה שווה להשקיע בקהילה, וכמה נכון להיות בארץ ישראל, וכמה נכון ליישב כאן, וכמה נכון להיות פעם, וכמה מה שאנחנו באמת עושים כעובדים קהילתיים, הוא כל כך חשוב לקהילה הזאת שנקראת באמת הקהילה הארץ ישראלית הזאת שהמעורבת, במיוחד באזורים שאנחנו עובדים בהם, שזה אזור דרום העיר, שזה משהו מאוד מעורב, עולים מחבר העמים, ועולים מאתיופיה, ומבוכרה, וצברים, וכל המיקרו-קוסמוס של מדינת ישראל נכנס אלינו לאזור שאנחנו עובדים בו, ואני חושב שבאמת הקו הזה שהובלת ביחד עם הצוות ובגיבוי של מנכ"ל הרשת אבי, משהו באמת מיוחד ושונה, ואני חושב שעל זה אנחנו רוצים, קודם כל אני רוצה בפתיחה, לפני שאתה תשמע את כל התודות של כולם, להגיד לך קודם כל, נשמה שלנו, מצדיעים לך, תודה רבה, ואני חושב שזה הזמן באמת, בפתיח, בואו נמחא לו כפיים לנוח, כי זה מאוד מאוד חשוב. הם נמצאים איתנו היום, ואני לא אזכיר בשמות את כולם, הם נמצאים פה עובדי עירייה ועובדי הרשת וחברים שלך. אין ספק שאני מתרגש, אני באמת מתרגש.
אני אומר לך, כדרום המרוקאי לדרום אמריקאי, אני תמיד לא אשכח שתמיד אמרת לי, אבי, אנחנו זן אחר של אנשים. באנו עם תרבות אחרת. אתה מהתרבות הצרפתית, וולטר, מונטסקיו, כל הפילוסופים הגדולים האלה שליוו אותי בילדות שלי, ואני עם התרבות הזאת של הסוציאל דמוקרטית מדרום אמריקה, ותמיד מצאנו שפה משותפת. יכולנו לשבת שעות ולדבר דברים, מה שנקרא, מה שגם החברים שלנו מרוסיה קוראים לזה קולטורה. פשוט לשבת ולדבר, וזה היה אחד הדברים, היו רגעים מרגשים, כי תמיד אני הייתי בא, נכנס אליו. דבר אחד לא הצלחתי להוריד ממנו, זה האישור. ותאמינו לי, ניסיתי כל דבר. אפילו הפעלתי את השיטור הקהילתי. וזה לא הלך. הנושא של העישון, וכל כך רציתי שהוא יפסיק עם זה. ואפילו בבוטות, ולפעמים אני יודע גם להיות בוטה. וזה לא עזר לי. אבל אני, איך אומרים, לא להתייאש מרגע, לעבוד על זה. אני חושב שהעישון הזה הוא לא מתאים. ובאמת, אני יכול להעריך, אבל אמרתי, אני רוצה לכתוב משהו שיהיה, אתה יודעת, אני לפעמים, גם כשנפרדו ממני בדורה, אתה יודעת, שוכחים, לא, רגעים מרגשים, אנשים שמחבקים ואומרים דברים חמים, ואני לפעמים, אני פותח איזה פינה נידחת בערימות הניירות שלי, או התמונות הישנות, ואני מתחיל להסתכל, ואני עולה על משהו שמישהו כתב לי, ואני מסתכל ואני אומר, וואו, מה אני הייתי ככה? זה באמת, זה לא יכול להיות. באמת דברים שמרגשים. ואני ניסיתי, ואתה יודע מאוד עזרה לי, אחת שאתה מאוד אוהב, אופירה. באמת, זה אני, אופירה אמרה. רציתי שתיתן לי שתקום. רציתי שהיא איתי תהיה, אנחנו נכתוב את המילים האלה. אז אני אקרא לך אותם. הכותרת היא שאלה דרך אגב. נוח אהוב. אני מקווה שלא יהיו לך דברים איתי. אבל... אני אטפל בזה. יש בני אדם שאפילו שינוי דירתם משרה עליהם עצמות. תלם אבוד של חיי הנפש נשאר תמיד מאחוריהם. זה מין מישהו, באמת סופר, שקוראים לו, הבעיה שלי פה קשה לי לראות את השם, תראה, גם אני עומד לפרוש עוד שנתיים. אבל אני שמתי דבר באומרו. ואין ספק שאתה משאיר יותר מתלם. בעבודה אותה אהבת, איתה הזדהית, והפכה להיות אתה. פרויקט פלא זה אתה, ואתה נוח לא הפלא ופלא, זה פלא. אתה הוא האיש, החבר הכי יקר שלנו, איש מקצוע לעילה, וחבר עליו ניתן לסמוך בעיניים עצומות, אשר לאורך השנים עמדת לצידנו, והיית עזר כנגד כל אחד ואחת מאיתנו. נתגעגע מאוד לשיחות הבונות, לראייתך החינוכית ואישיותך הלבבית. היית ועודך חבר ואח יקר מאוד בשבילנו, אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך שנים טובות רבות של בריאות והגשמת חלומות, ושכל יום יהיה טוב מקודמו. אנחנו מאחלים לך שההווה יהיה הנאה, שהעתיד יהיה נפלא, והעבר מקור לזיכרונות של שמחה. כבר מתגעגעים אני וצוות הרשת. נזמין אותך